אני שולמית סלומון, היום. קודם זה בוחבוט. בוחבוט. מהבית. מהבית. אבא. יוסף ז"ל. יוסף בוחבוט. ואמא חנה. חנה לבית. לא איזה הבנ... משפחה? בן ברוך, אמא שלי. חנה- אבל אנחנו בוחבוט. חנה בן ברוך? במקור. סבא וסבתא. כן. שהכרת אותם. כן. יופי. כן. תכף נגיע לזה. זה אם. מאיפה, איפה נולדת? במרוקו, במקום קטן. היום היא עיר גדולה, ליד מרקש, קלעה. קלעה? כן. שזה מה זה היה? מין כפר כזה? כאילו, כן. ככה. באטלס? לא, לא, על יד מרקש. אוקיי. ממש. אמא שלי הייתה שם, אני לא. למרות שהייתי במרוקו, אני לא. זה טיול, כאילו... טיול, אבל כן. נולדת שם. נולד, אבל לא הלכתי לעשות טיול שורשים. לא, אבל את זוכרת את קלעה? תראה, עליתי בגיל... אני נולדתי ב-1951, עליתי ב-1955. רוב הזיכרונות שלי זה מהסיפורים, כי גדלתי על הסיפורים האלה. של סבא וסבתא שגרו איתנו במעברות, שעד איפה שאנחנו גרים היום. אז כך שאני, בהוואי שלי, באישיות שלי, אני מרוקאית, אני לא קיבוצניקית כפר, למרות שאני כמעט 40 שנה פה. איך ההורים, אבא שלך יליד המקום? כן, גם מאותו מקום? כן. אבל הוא יותר גדל בעיר הגדולה, בקזבלנקה. אז איך הם הכירו? שידך. אני ככה, לפי הסיפורים של אמא שלי, היום היא כבר לא כל כך זוכרת, אבל אמא שלך, עד כמה? אני בת 72, 3 עוד מעט. אמא שלי עשתה אותי בגיל 15, אז מהסיפורים. ואיפה היא? בקיבוץ היום? לא, היא גרה במגדל העמק. ולא נוכל לדבר איתה? לא, היא לא שומעת טוב, היא לא, וצריך לצעוק, לא. אוקיי, אז היא נולדה בכפר. כן. זה עיירה קטנה עיירה כזאת, קטנה, כן. ספר עיירה, לנו את כן. הסיפור, איך אז היא עיירה קטנה, היא אומרת שזה כפר קטן, עיירה. וככה, אני מניחה שזה שידוך. אני מניחה. אבא שלי היה צעיר, הוא כבר לא בחיים. אני מניחה שזה היה שידוך, משפחה. זה מה שאני מניחה. וגם... בני כמה הם היו? אמא עשה אותי בגיל 15. נו. את הגדולה? אני הגדולה. אמא שלי בת 85 בערך. ואבא שלי כבר לא בחיים. הוא היה בן כמה כשהם הכירו? אני חושבת, הוא היה בן 26. היא סיפרה לך על ההתחלה, על ההיכרות? כן, אבל זה היה... גם לא דיברנו תמיד על זה. לעת זקנה שלי כן שאלתי שאלות. לא היה... זה התחיל אחרי שאבא שלי נפטר. ואבא שלי כבר לא בחיים מעל 30 שנה. אז... מה את יכולה לספר על המקום הזה, על הכפר הזה, על הקהילה שהייתה שם? מה שמספרים לי. כן, על ברור. מה? אנחנו לא צריכים כל הזמן לסייג במה ש... תספרי לי, אני שואל מה שאת יודעת. אוקיי. זה היה בית שיש בו מנקה, מבשלת, כובסת, ואולי אפילו מיילדת, אני לא יודעת. מיילדת בכפר. הם היו ברמה סוציו-אקונומית גבוהה יחסית? לא. מה היה בשנות ה-50? זה לא היה משהו... זה קהילה יהודית? יש קהילה יהודית, יש קומוניטה, ממשל או מושל, מושל הכפר, מושל העיר, זהו, הרחוב שלהם זה רחוב יהודי?
כן. זו הייתה קהילה קטנה יהודית. מלח כאילו הם גרו אני לא יודעת אם זה מלח. אני לא יודעת להגיד לך אם זה מלח. אני יודעת שכשאימא שלי נסעה במסגרת המבוגרים של מגדל העמק אז, היא כן זכרה, היא מאוד רצתה להגיע לקלעה, היא מאוד רצתה להגיע לשם. וזה היה די קרוב לבית הקברות, איפה שאח שלה קבור. והיא זכרה שיש שם עץ. העץ נשאר, היא לא כל כך מצאה את הקבר. הקברים במרוקו של פעם, המוסלמים טפחים אותם. וככה הגיע לקלעה. הריחות שאני גדלתי עליהם, זה ריחות של חמימות, של יחד. הרבה יחד. מי חי איתכם בכפר שם? סבא וסבתא? סבא וסבתא עלו איתנו, כן. אז תנסי לתאר לי, למשל, לצורך העניין, התכנסות של המשפחה איך נראה יום שישי בכפר? שיש מבשלת, שהיא מבשלת, היה להם גג שטוח מעל הבית, כאילו כל מי שגר בבניין הזה, או לא שכונה, אבל בבניין או ברחוב, היו כמה בתים אני מניחה, והם היו עושים את השבת שלהם. היה בית כנסת כמובן, והיה... הבית שלהם זה היה מין בית חמר כזה או בית בנוי? לא, בית חמר אני חושבת. הם לא כל כך אמרו לי אם זה בית חמר. חצר משותפת? הייתה חצר משותפת, ששם... מי גר שם? כל מיני, חלק אפילו משפחה. סבא והסבתא איפה גרו? שם. יש לך איזה זיכרון מהבית לסבא וסבתא? לא, מפה. סבא שלי עלה איתנו. לא, הם עלו איתנו, בגלל זה אני מכירה את הסיפורים. למשל, סיפרו לך על... אנחנו עכשיו נמצאים ערב הימים הנוראים, הם היו הולכים בבגדים לבנים, הבנים בגלביה. אמא שלי הייתה ילדה. אז היא שיחקה יותר בקלאס. כן. או 5 אבנים. היא לא הלכה לבית ספר מן הסתם. אני חושבת שהיא הלכה לשנה ראשונה, שנייה. לא. ופה בארץ כבר לימדו אותם במסגרת תהילה. רגע, חכים מהארץ, אנחנו נגיע לזה תכף. אני רוצה קצת להתעכב לשם, כן. זה בעצם מה שמעניין אותנו. את יודעת לספר משהו על המשפחה של ההורים של אימא? על בן ברוך? על סבתא. מה? על סבתא ועל סבא. איפה הם חיו בכפר, בעיירה? באותו בניין. כן. באותו... אני חושבת שזה מאוד דומה ליפו העתיקה, שכולם היו ויש בור במרכז הבית. שניהם עלו איתכם. כן. שלהם בעצם, חוץ מההורים שלך, יש עוד ילדים, אני מניח. דודים, אחים של אבא ואמא? כן. כמה? מהצד של אמא שלי היו 2, מהצד של אבא שלי היו 6. והם גדלו ביחד איתכם? אני מניחה. אוקיי. שהם גדלו בעיר, אבל לא באותו... איזה מנהגים שקשורים בחגים האלה שעכשיו אנחנו הולכים לקראתם, כמו למשל כפרות או דברים כאלה? אמא שלי, מהסיפורים של אמא, כן, הם היו עושים בתרנגול ככה, כן. תרנגול כפרות שלי עושים בעיניי. זה אני זוכרת, וגם פה בארץ עשינו את זה. במגדל העמק. כן. אני חושבת שגם באחד המעברות עשינו את זה. ובכלל בחגים, המטבח המרוקאי נחשב למטבח טוב. וזה האוכל, החום. מי זה היה? מה את יכולה לספר על סבא וסבתא? איזה אנשים הם היו? קודם כל הם אנשים טובים, ולסבא מאוד טובים. נדבר על סבא. סבא, כי זה הדומיננטי. כשהוא עלה איתנו לארץ, הוא גר איתנו במעברות. כשעברנו לבית הנוכחי, אנחנו לא היינו ילדי מפתח, כי סבא היה גר בבית שלנו, איתנו.
גרתם במעברות, באתם מהעיירה ישר לשם או שעצרתם לא עצרנו, אני חושבת שעצרו לעגינה באונייה, זה לא... וישר למגדל העמק? לא, למעברות. איפה? בקסטינה, אחר כך במסועה שזה בחבל עדולם שמה, אז איך משם למגדל העמק? ואחר כך הגענו למגדל העמק. אני לא זוכרת איך. אני זוכרת שאבא שלי היה מאוד דומיננטי, ועם כל הקשרים שלו הוא הגיע למגדל העמק. הייתה לנו דודה במגדל העמק, שהיא אמרה לו, יוסף, תבוא. אני זוכרת את המעברות מאוד בבירור. מה את זוכרת? אני זוכרת, זה לא היה עוני, אבל זאת הייתה החוויה של הביחד, שכולם, זה רומנים, זה טוניסאים, זה... טוניסאים. את בת 5. כן, והיינו משחקים, וכן אני זוכרת שכדי להגיע לצריף, לפחון, היינו צריכים כאילו לסמן בשביל כמו בצבא, עם אבנים. כדי לא להתבלבל מרוב שהיה שם. כן. וסבא, איך הוא היה שם? סבא קיבל כאילו עוד פחון נוסף. אבל הוא היה... הוא היה אישיות עם המון כבוד, עם הדרת כבוד. עם זקן לבן. תגיד את שמו. בטח, חיים. חיים זה אבא של אמא? כן, גם אבא של אבא. חיים בן שבת. חיים בן ברוך. בן ברוך, סליחה. והוא היה מאוד, עם המון יראת כבוד. מה זה אומר? מה זה אומר? שאנשים ברחוב גם אמרו לו שלום. היה אדם מסורתי? כולנו מסורתיים. עד היום, אני הכי פחות. מה זה אומר מבחינתכם במעברה להיות מסורתיים? קודם כל, בימי שישי היו הולכים לבית הכנסת, שם. איך נראה בית כנסת במעברה? אני לא זוכרת. זה אני לא זוכרת. צריף? צריף! זה צריף. כן, זה צריף שם, כאילו, בין סוף המעברה לזה, זה היה מקום מרכזי, שאנשים באו להתפלל שם, כל מיני אנשים. והמטבח היה בחוץ, אז המטבחים במעברה היו בחוץ, הפתיליות. כדי להתקלח צריך לחמם את הבניו, את זה. איך מכינים... היינו בבית כנסת, למשל, סבא הלך לבית כנסת. כן, וגם היה... מרוקאי? לא, זה, אני חושבת שזה של כל העדות במעברה. לא, אי אפשר. אתה לא יכול. גם במושגים של היום. כמה זמן אתם שמה? אנחנו באנו למגדל העמק בשנת 60, אז עברנו כמה מעברות. זה כשהגעתם ב-60, את כבר ב-9? כן. אז את זוכרת? ב-8, משהו כזה. כן. כן. אני גם במגדל העמק גרנו במעברה, אבל מעברה של אינטליגנטים. הבית כבר היה בית מעץ, כמו פה. שאתם עוברים ברחוב, כמו פה, בית עץ קטן. המטבח היה מאוד קטן. כמה אחים נולדו אחריי? נולדו עוד אחריי? אני הגדולה ואחי עלינו לארץ, ביחד. במלחמת קדש, מלחמת סיני, נולד אח שלי. אחר כך נולד אחי, ו20 שנה אחרי זה אחותי נולדה, אבל היא כבר נולדה בבית הנוכחי. אז אתם 5? אנחנו 5, בפועל זה 4. כי אח שלי נפטר. מגדל העמק, מקום בתחילת דרכו. מאוד. מעברות. מכירים שם אנשים שבאו מהעיירה שלכם? לא, באו ממרוקו, אבל לא מהעיירה שלנו. נוצרה שם קהילה? כן, בוודאי. במגדל העמק נוצרה קהילה, וגם אני חושבת שזה, בגלל החזות של סבא שלי, מאוד כיבדו אותו גם בבית הכנסת פה,
והיה לו בית כנסת של יום חול שם. כאילו זה היה מאוד קרוב, בית כנסת של שישי שבת, זה פה, הגדול יותר, הבנוי יותר. ועד היום אנחנו אומרים, אתה בא לבית כנסת של אבא? או בית כנסת, כן, וגם סבא כבר לא איתנו. וכן, אבא שלי וסבא שלי קנו, אני לא יודעת אם זה קנו, אבל כן היה להם מקום. הכיסאות שלהם. כן, הכיסאות שלהם, כמו שרואים בבית כנסת. וכן, בגדול, סבא שמר עלינו, כי הוריי עבדו. מה הם עשו? אבא שלי עבד, תודה לאל, דרך הסוכנות. קק"ל, סיכול אבנים. מה הוא עשה במרוקו לפני זה? הוא יותר היה לפני שהתחתן עם אימא, היה חי בעיר הגדולה, אצל אח שלו, שהייתה לו מסעדה, הכל במובנים של שנות ה-50. זאת אומרת, לבוא הנה ולעשות עבודת כפיים ממש? זה היה, כן. והדידיתי כמובן, זה כשבאתם? כן, פה. זה את זוכרת? כן. זוכרת שריסקו כן. אותך? כן. כי מה? כי אני זוכרת את התנועה, את הקידה של סבא שלי. שמה? שהוא ככה עשה, הוא אמר, ככה עשה, זה אני זוכרת. את זיכרון ילדות. זה מה, שהוא נגע באדמה? האדמה, והוא אמר שהחיינו. ועשה ככה. עשו אותה? זה היה ככה. זה אני זוכרת. במעורפל, לא לתפוס אותי דיברתם על זה אחר כך, מה הם חשבו על שזה היה נורא. היה להם קשה, כי סבא שלי היה בהנהלה בקומוניטה של הכפר, בלרסס אדם מבוגר, עם גלביה לבנה וזקן לבן. בלי להסביר. אין הסברים, אתם מהניסיון שלכם, אין הסברים. אין הסברים. ואבא שלי עם חליפה. אז זה אחרת. זה אחרת. סבתא? סבתא לא על... היא לא הייתה איתכם? לא. אשתו של סבא שלי נשארה עם הבת שלה שם. למה? כי ככה. כי לא הסכימו ששלושה מבוגרים יעלו עם הוריי. האמא מצד אבא שלי. רגע, תסדרי לנו. בוא. סבתא וסבא שלי מצד אמא. זוג. סבתא שלי מצד אבא, היא התאלמנה שגם אבא שלי לא זוכרת. אבא שלו בקושי רב, הוא רק זוכר שהיו לו עיניים גדולות. שחורות וגדולות. זה מה שאבא שלי אמר לנו. זאת לא רצתה לעזוב את הבן שלה, וזה לא רצה לעזוב את הבת שלו, את אמא. אז אמרו להם בסוכנות, אי אפשר לעלות 3 זקנים. את תישארי עם הבת שלך במרוקו, ואת תעלי עם הבן שלך. הסבא עלה עם אמא, הסבתא עלתה עם אבא, איתנו, באותו משלוח. איזה משהו נוראי. תצמצם, למרות שלא רואים כלום, אבל זהו. אז הסיפור, הניתוק הזה, שניתקו את סבתא מסבא, עשה לאמא שלי טראומה גדולה, וגם לסבא. הוא עוד ראה את אשתו אחר כך? הוא ראה אחרי 8 שנים של ניתוק. למה 8 שנים? כי נסגרה העלייה. סגרו את העלייה ממרוקו. אי אפשר היה לעלות יותר. 8 שנים הם לא נפגשו? כן. כבר הזדקנו שניהם. שניהם הזדקנו. אז פספסו את כל שנות ההזדקנות. גידול הנכדים אותנו, גידול הילדים שלהם. זה טראומה לאמא שלי. היום אני זוכרת את זה איך הם היו בקשר? איך הם קשרו? איזה קשר? מכתבים? לא, טלפון לא היה, טלפון לא היה. מכתבים, ואם היה, אז זה היה 188, אני לא זוכר, משהו כזה. וגם היינו צריכים ללכת לשכן, או לשכנה שיש להם טלפון.
זה לא היה. כתבה או שהיא לא הייתה... ההורים, הסבים סבא שלי ידע עברית על בוריה ולכתוב כי הוא היה בקהילה, כאילו בעירייה שלהם. סבא שלי כן כתב וכן ידע עברית. סבא. בעצם בשמונה שנים האלה... זה נתק. היא הייתה בכפר או שהיא הייתה לא, היא הייתה שמה כי גם הבת שלה שמה. שמה זה? קזבלנקה? לא, זה הקלעה. אוקיי. ושם הבנות שלה חיו. ולא שמעתם מהם כל השמונה שנים האלה? מה שאני זוכרת, לא הרבה. מה שאני זוכרת, היה קשר יותר עם סבתא, אבל זה לא היה. בעיניי היום. זה מועקה שישבה על אמא שלך בסלאם. שנים, 8 שנים כמעט. שכל חג... כל חג, סבא היה עצוב, כי הבנות שלו לא איתו, כאילו האחיות של אמא. הבנות שלו לא איתו, אשתו לא איתו. זה טראומה. אז מבחינת הזיכרון שלך, כשאנחנו מדברים על החגים, אנחנו נכנסים לאווירת החגים... אבל היה שמח. זהו, זה מה שרציתי לשאול. שמח. היינו ביחד, היינו הילדים, הייתה תמיד מפה לבנה. לא היו מפות, אז היה סדין לבן. זה היה בית מאוד חם, מאוד חם, שההורים שלי עבדו, אבל במסגרת בית ספר סבא שלי היה שומר עלינו. אז לא היינו ילדי מפתח. אז הוא היה מחכה והיה אוכל. והיה מחכה והיה אוכל, ולא היה נותן לנו לצאת בין 2 ל-4, אז... כי מה? כי אנשים ישנים וצריך להכין שיעורי בית. וגם היית תלמידה טובה גם... הייתי תלמידה טובה, כן. לא גאון, אבל תלמידה טובה. והיינו רק 4. אחר כך, אחרי 20 שנה אחרי זה, אחותי נולדה. אבל... את גדלה במגדל העמק זה גם מעברה. מי החברים שלך? מאותה שכונה. עלינו די הרבה מקלעז שמה. די הרבה. אז היינו מין קבוצה. ואחר כך עליתי לכיתה א' ב'. אז החברים שגדלו איתי שם, ליוו אותי עד בית ספר. הבית במגדל העמק, בית מסורתי? כל הזמן מסורתי, גם היום. לא נסעו בשבת? לא... רק אני נסעתי בשבת. ממתי? כל הזמן. מאז שהיית... כל הזמן נסעתי בשבת. גיל ההתבגרות, כאילו לפני גיל... ולפני גיל ההתבגרות. מה? כי רציתי ללכת לים בשבת, אז הלכתי עם דודה מלכה, שגם גדלה איתנו. שההורים ידעו? בטח, נו. מה, כן, אבא שלי לא הסכים כל כך. אבל הוא החליק. אני כל הזמן נסעתי. גם כשבאתי לקיבוץ, הוא אמר, אוי, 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 אם זה היה קיבוץ דתי, הייתי בא לפה. מה זה פה? זהו. עכשיו זה לא. למרות שזה מעטפת, אבל... מה את כן זוכרת מהבית עם סבא ואבא מבחינת ארוחת החג? תמיד, קודם כל, אמא שלי גדלה, נולדה, גדלה, והתבגרה, עד שאבא שלי נמצא, הייתה ילדה בצמר גפן, שהכל עשו לה. הכל עשו לה. לקנות בשר ועוב, זה סבא שלי. לקנות ירקות, זה אבא שלי. לקנות נעליים לאמא ובגדים, ולנו זה אבא שלי. היינו משפחה מאוד מלוכדת, זה גם היום. אז... מי בישל? אמא. אז כן, אז בשלה... כן, יש כפרה פרימוסים. זה אחד הדברים ש... שם במגדל העמק? כן, כן, כן. לא היה גז. לא, מה זה שנות ה-60. מתישהו נכנס הגז. כן, אחר כך היה לנו גז. והיא הייתה בשלנית טובה? אמא שלי כן. אמא שלי... למדת ממנה קצת? בטח. אבא שלי היה עושה את הממולאים, את ה... היום לא אוכלים את זה, אבל הוא היה עושה את הטחול. היה ממלא טחול. עושים את זה, בוא. אבא שלי דאג לאמא כל הזמן. ליל הסדר. ליל הסדר
זה היה, קודם כל, חג יפה. כן, אני זוכרת את הניקיונות ואת זה, והייתי ילדה צעירה, אבל כן. כולנו היינו שותפים. מי יושב איתכם בחג הזה? דודה מלכה, שהייתה בית לפנינו, כמו פה, שהיא דודה מלכה. ועם משפחה? כן, כן. הסבים, אחים. אז הם היו... כן. זה כמו שאנחנו יושבים פה והיא גרה שם בדלת. זה המרחק. כמה אנשים יושבים בשולחן סדר כזה? רק ילדים. רק אנחנו. היא בעלה ושני הילדים, וששת הילדים שלה, ואנחנו עם 4 וסבא. ואז נגמר הפסח. כן. מימונה? מימונה זה היה בית פתוח. זה חג יפה, גם היום אני רואה את זה חג יפה. שמה, אמא הייתה... אמא אהבתה את הכל. מיד נמצאת החג. הכל. מלפני החג עשתה את הבצקים, אבל בעיקר היחד מאוד אפיין את הוריי, את המשפחה שלי, שזה גם היום אצלי בבית בעברון, ואצל אחים שלי. היחד היה מאוד חשוב. עד מתי את במגדל העמק? אני 40 שנה פה, כמעט 40 שנה. איך הגעת לפה? הכרתי את נמרוד ז"ל. נמרוד בעלך? כן, ז"ל. פה, כי באתי לבקר חברה. באיזה שלב? היית לפני צבא? אחרי צבא? לא, הרבה אחרי צבא. התחתנתי בגיל 33-4. וואו. לא שגרתי. לא, מה? למה? איפה היית? גרתי בחיפה והסתובבתי קצת, מה שהיום אתם קוראים טיול אחרי צבא. אז אני נסעתי יותר לאירופה, לא מוצ'ילרים, ממש לא. והכרתי פה את נמרוד. וההורים שלך חיו עם זה בשלום? לא לחץ? זה קיבוץ חילוני. כן. אז... אבל הם קיבלו את זה. אני לא התחתנתי עם מרוקאי, התחתנתי עם אשכנזי. אז גם הלכת לקיבוץ חילוני, גם מצאת לך אשכנזי. מה זה, מרדת בכל ה... כן. והייתי בצבא, כן, הצבא היה מאוד קשה לאמא שלי. כי השכנות שלה אמרו, אוי ואבוי, הבת לא, הבת שלך הולכת לצבא. לא. נכון, היה דיבור כזה. כן, כן, כן. אז, ואבא שלי התנגד ולא, הוא עשה מילואים כל החיים שלו. ואבא שלי מאוד רצה שאני אלך ללמוד, אבל בראש שלי היה צבא. איפה שירתת? בשערים. אז הספקת לראות עולם קצת ואז איך נפגשת עם נמרוד? כי באתי לבקר חברה, והיה פה ערב גלגיליות. שם הכרתי את נמרוד, והיא אמרה לי, החברה אומרת לי, את מי את רוצה, את זה או את זה? יש לי 2 רווקים. אז אמרתי את זה. The rest is history. כן. ומאז אנחנו ביחד עד שהוא נפטר. הוא נפטר לפני 3 שנים. ההורים שלך הספיקו להכיר אותו. ברור. אבא שלי היה הסנדק של הבנים שלי. חתונה עשיתם פה, בקיבוץ? לא, חתונה בעיר, אבל קבלת פנים... רגע, בעיר כדת וכדין? ברור, מאמי, בטח. ואולם וזה, ובאו מעברון, לא, הייתה חתונה, דיברו על זה הרבה זמן, שהעירונית מתחתנת בחוץ. אני עירונית עד היום, אני חושבת. לא, אני חושבת, אני יודעת. הקיבוץ השתנה גם. כן, לגמרי. ואחר כך גרנו שנה בחיפה. ההורים של נמרוד, איך קיבלו? סבתא אסתר? משהו. קיבלה אותי יפה, גם האחים שלו. מאוד יפה. מאוד יפה. כמה ילדים נולדו לכם? לי ולנמרוד 3 בנים. שאחד מהם נהרג לפני 1.5 שנה. כן. אתה מוריד את זה? לא, בואי נגיד את שמו, למה שאני... חן. איך הוא נהרג? הוא היה בדרך לעבודה. אצלי הבנים חקלאים. פה? כולם פה? כן. והוא הלך לעבודה,
נסע לעבודה עם יש כזה גייטור כזה, כמו סוג של טרקטורון, אבל זה גייטור, טרקטורון חקלאי. כן. הירוק וזה, והוא פנה ימינה ומישהו הרג לי אותו. כן. ילדים, משפחה? לא, הוא היה לי 33.5. כמעט 34. אחרי השבעה כבר חגגנו לו. רגע, נמרוד, גם כבר לא הייתה. לא, כמה? 3 שנים. כמה נכדים יש לך? עכשיו אחד. כי נולד לפני שבועיים. זהו. עכשיו אחד. ואימא שלך ראתה את הנין שלה? לא, עוד לא, הוא נולד בארצות הברית. זהו. גם אני עוד לא ראיתי, אז זה בסדר. אני ראיתי תודה. ראיתי את הברית בפייסטיים. גיסתי גרה בארצות הברית, אז היא נסעה לברית. לפני 10 ימים. בערך. זהו. מה הכי חשוב לך שהילדים שלך ידעו על המקורות שלך, על הבית שגדלת? אנחנו מדברים הכל. זה בית מאוד פתוח. בית כמו שגדלתי. שכל החברים באים... בגדול הייתה לי ילדות נהדרת. זה לא הייתי שובבה בדיוק עם... ועולים לגנוב... בגלל שהייתי מאוד קטנה, היו כאילו... על הכתפיים, עד שהגעתי לבקבוקי בירה, למסעית שהובילה בקבוקי בירה. זה אחד הזיכרונות, כאילו שתמיד, כי אני קטנה וזה, ויכלו להרים אותי, ורזונית. לא היום, אבל רזונית. אז, ומשחקי ילדות. אמא שלי שיחקה איתנו בדלגית שנים. וב5 אבנים. נסעת למרוקו עוד פעם? כן, לא, פעם אחת הייתי. ללמוד? לא, אצלנו, בגלל שהילדים שלי היו קטנים, ובכלל, הרבה זוגות, מישהו נשאר עם הילדים. לא יכולתי כל כך לסמוך על סבתא אסתר, שהייתה סבתא נפלאה. הילדים שלי זוכרים ממנה רק דברים טובים. אבל היא לא גידלה ילדים, כי היא בקיבוצניקית. כן, אבל היא הייתה מאוד חמה. מאוד חמה. הילדים שלי כל הזמן הלכו אליה, והיא הייתה באה אלינו. היא כאילו גרה באזור של המבוגרים, ואני כאילו שם, בקצה השני. אז היו יחסי משפחה נהדרים, כי היא בעצמה הייתה אישה חמה.